ואז חזרתי הביתה וכתבתי מה שכתבתי, ואז נסעתי עוד פעם למצרים. לקראת הביקור של בגין במצרים. בגין היה אמור לבוא להיפגש עם סאדאת באיסמעיליה, אני חושב. ואני נוסע לשם, לשרתון, על הנילוס, ובא בגין, אני מתקשר עם המשרד שלו, הוא מזמין אותי ישר להצטרף לפמליה שלו. העיתונאים, היו שם עורכי עיתונים שכולם שנאו אותי. אני לא הייתי שייך לציבור העיתונאים המאורגן. והתמרמרו, מה פתאום הוא מצטרף אצל בגין? מה פתאום בגין פתח עליהם עיניים ואמר, מה זאת אומרת? הוא עורך עיתון, הוא דיבר על שלום הרבה שנים, הוא לא ייתכן שאני לא אזמין אותו. הזמין אותי, ומאותו רגע הייתי במשלחת של בגין, באיסמעיליה וזה וזה. באיסמעיליה, על התעלה, בגין נפגש עם סאדאת. העיתונאים עמדו בחוץ, גם אני. ואני רואה בגינה יושב עזר ויצמן, עם אדם שהיה מוכר לי באופן רופף מהעיתונות, מפקד חיל האוויר וסגן הנשיא מובארק. עזר ראה אותי בין כל העדר של העיתונאים, קורא לי, מכניס אותי, מציג אותי בפני המפקד, מובארק, ועזר, עם ההומור של עזר, אמר, תכיר בבקשה, זה איש מאוד חשוב בישראל, הוא האופוזיציה הכי קיצונית לממשלה. וזה יושב, פוקח עיניים, תרית את המוח שלו עובד, ולא יכול להבין את זה בכלל. מה זאת אומרת? איש אופוזיציה קיצונית, עזר ויצמן, מה הוא היה, שר הביטחון, בכלל, היה בולבל לחלוטין.